אני מתכבד מאוד מאוד לקרוא ללוחם יחידה 101 שישתף בלילה עליו אנחנו מדברים בפעולת כפות משי. תרזן, בבקשה. ערב טוב לכולם. כיוון שדיברו, אנשים דיברו ארוכות, אני באמת אתמצת. שנים אחרי השירות ב-101 התחלתי לחשוב אחרונית ולנסות לבדוק את ההתנהלות של אריק, את התגובות של אריק. רציתי להבין את ההחלטות שלו, והגעתי למסקנה שאני חושב שבמילה אחת אני אומר אותה. גם שאלו אותי לפני איזה זמן, אמרו לי אתה כבר בן 84, אתה יכול לסכם את התובנות שלך במילה או שתי מילים? אמרתי כן. במילה אחת זה מנהיגות, ובשתי מילים זה דמות המפקד. אז כבר דובר כאן על דמות המפקד. תראו, המנהיגות של אריק, הוא לקח חבורת אנשים שהיא בסדר גמור, איש לא היה מביא את האנשים ליכולות, נניח תעזבו את השם אריק. אני מדבר עכשיו על דמות של מפקד, כל מפקד. איש לא היה מביא את האנשים ליכולות האלה אם הדמות לא הייתה כזו. אריק השרה עלינו השראה. זאת המילה. תמיד כשאני אומר את זה, זה נשמע לי שאני טמבל. אבל אין לי מילה אחרת יותר טובה מזה. אנחנו יוצאים, כמו שאנחנו יוצאים למשימות, כבר שמעתם את זה בלי חילוץ, בלי שום דבר, 5 אנשים, ואם אריק שלח, אנחנו נבצע ונצליח. נאיבי, איך אתם רוצים? אבל זו תחושה. ואם אריק היה בחיים, הייתי ניגש ושואל אותו, האם אני צודק? דבר נוסף, אני הגעתי ל-101, ברחתי מהנחל, עשיתי חור בגדר של המחנה, זרקתי את הקיטבק, קיבלתי אישור מאריק לבוא, בלי, תראו, שנות ה-50, צהל היה צבא בריטי. בכל צומת הייתה משטרה צבאית. לדעתי המשטרה הצבאית הייתה היחידה יותר גדולה מכל חטיבה בצהל. זה טמטום שאין דוגמתו. אין לך את האישור, עצרים אותך כל הטמבלים האלה. והגעתי לאריק, דיברתי בעדת קבלה קאצ'ה במאי והר ציון, ואריק יצא בקול שאתם מכירים אותו, מה אתם אומרים? קבל אותו, בסדר. מתי אתה יכול להגיע? הלילה. רק תן לי פתק, אישור שאני יכול להסתובב בשביל הממצדיקים. אני יוצא עם, עם התיק חפצים שלי, עם הקיטבק, אבל בלי הניירות והמסמכים האישיים. וכך הגעתי חזרה לבית ספר למקים, מאושר כמו שלא הייתי מאושר בחיי, מסתכל על כל הסגל של בית ספר למקים, בבוז גדול, חבר'ה אתם תישארו פה דפוקים עם כל הקשקוש הזה, אני הולך למקום אחר. זרקתי את הקיטבק דרך, חודש מראש כבר הכנתי את החור הזה בגדר, ואני אחריו, והגעתי בחצות לסטף. אני לא מכיר אף אחד חוץ מאשר את קאצ'ה, אבל קאצ'ה ישן. בשש בבוקר אומרים לי קום יוצאים, שאלתי לאן יוצאים, אמרו לי כאן לא שואלים שאלות. אז לך תחתום על תומי גן, אתה בחוליה של אריק שליין, איש נעלן. אני לא מכיר את החוליה, הם לא מכירים אותי, אין לי מושג מה רמת הלחימה שלהם, אני בוגר קורס מקים חצי שנה, ויוצאים לפעולה באותו לילה. ואני מסתכל, אני חושב, רגע, לא יריתי בתומי גן בחיים שלי, בסדר, בלילה הסתובבתי קצת, מה קורה פה? ואין לי את מי לשאול. זאת אומרת, יוצאים לפעולה ואתה מתאמן בין הפעולות. זה עבד? כן, זה עבד. כאשר בפגישה הראשונה עם אריק, כולם בגדים אזרחיים, הוא בטון המוכר שלכם. לך תתווכח איתו. אני דורש ביצוע. זאת אומרת, כל השירות שלי עד אז נראה היה חסר בכלל, לא משמעותי. אתה יושב מול אריק בבגדים אזרחיים גם הוא.
והוא אומר את המשפט הזה בצורה כל כך חדה. אני דורש ביצוע, אל תספרו סיפורים. ביצעת או לא ביצעת? הוא לא אמר את המשפט שאפרת אמרה, לא ביצעת, בלילה הבא אתה הולך לבצע. אמיתי. ואני אספר לכם בספר של מוטה גור, פלוגת ד' סרן מוטה גור, לוחמי הגדוד התשיעי של הפלמ"ח, שועלי שמשון במלחמת העצמאות, הוא רוצה לקבל פלוגה. אריק אומר לו, אתה עם הקצינים, לכו תעשו מסע ניווט בערבה. ומוטה לא מגיע, הוא כותב את זה בספר, הוא לא מסתיר את זה. והוא כותב, איזה ביזיון, איך אני אסתכל על החיילים שלי. בסוף אותו שבוע, מוטה נשלח שוב בליווי של סופה פה עליו השלום, והוא כותב, אני יודע שסופה פה כמין אומנת. סרן מוטה גור עם כל מה שאתם רוצים, לך שוב למסע הניווט. יצאנו לכפר בין בית חורון לבין בית חורון תחתון לבית חורון עליון, מוכר לכם. פלוגה של הלגיון נמצאת שם, תביאו לי פרטים. נכנסנו לכפר, ובאמצע הכפר יש גדר עכביש, לא רואים את זה. גדר עכביש זו גדר שאין בה סדר. זה לא גדר של חוטים משוחים ברור. זה אחד בתוך השני. הכנסת את הרגל, אתה שם. מפקד החוליה, בלי, לא יכולנו לראות, מכניס את הרגל, הרגל תפוסה בתוך גדר, אנחנו באמצע הכפר. שני ערבים יושבים במבנה 8 מטרים מאריק שליין. ומה אנחנו עושים? אנחנו 4 שוכבים מהטורגנים, אי אפשר לדבר. אנחנו נחסל את התחמושת עם כל הכפר. מה שנקרא, תמות נפשי עם בית חורון תחתון. והוא מנסה להזיז את הרגל, הוא משמיע רעש, שני ערבים יוצאים, נעמדים על המרפסת, מסתכלים עליו. כיוון שהוא בוגר מלחמת העצמאות, הוא ידע שאתה לא זז. כי מי שיוצא מחדר ממקור אור, לוקח 27 דקות עד שהעיניים מתרגלות לראות בחושך. תרגלנו את זה. פשוט תרגלנו את זה. דקות. והם לא ראו אותו. הם נעמדו 8 מטרים ולא ראו אותו, הוא לא פשוט לא זז, הוא פשוט עמד ולא זז. אוקיי, הוא צריך להיחלץ, לא ביצענו את המשימה. חזרנו חזרה. למחרת בלילה נשלחנו שוב. חד וחלק, כך שמה שנאמר זה מה שקרה. כל קבוצת אנשים שתיקחו, והם יכולים להיות מצוינים, פחות ממצוינים, המנהיגות והדמות שלך, דמות המפקד. וכשאני מדבר עם קצינים, גם בבה"ד 1, אני חסר סבלנות, כי אני יודע מה אני רוצה להשיג. ואני שואל אותם שאלות חדות מאוד. אנשים ילכו אחריך, אתה דמות סמכותית, אתה עובר את הגדר, אתה מכין, יודע להכין את האנשים לחצות את הגדר מחר לעזה, אתה תפגין חרדה, אתה מבין מה התפקיד שלך, שזה להכשיר אותם לבצע, בלי אימוסים מיותרים. אני לא אעריך בזה, פשוט אני רוצה להתייחס רק כמה נקודות שנעברו כאן. בשנים האלה יחידות צה"ל לא מבצעות. וכל אחד חוזר ואומר את המשפט המדהים, נפתחה עלינו אש יעילה. זה הקוד. מפקד גדוד 890 עם 2 פלוגות צנחנים. ביד פתח תקווה שם. הם הגיעו לכפר. שומר ערבי מבוהל ירה באוויר. הם נסוגו כי הייתה אש יעילה. הם השאירו הרוג והם לא ידעו שהם השאירו הרוג. ואחרי יומיים הירדנים החזירו אותו. כי מפקד גדוד 890, לפני אריק, היה לו חזון. אנחנו צריכים להתכונן לצמיחה מעבר לקווים. איזה קווים? אתה עכשיו נמצא בפתח תקווה, נו, תדע להילחם פה, לא מעבר לקווים. אריק ידע מה הוא רוצה, והוא ידע איך הוא רוצה לבצע.
כל מפקד מבין את כל מה שאומרים לו, יופי. אני חוזר למשפט הזה. אחרי כל מה שעבר עליו במלחמת העצמאות, אחרי הקרב בלטרון, שהצילו אותו, הוא ידע איך הוא רוצה, מה הוא רוצה להשיג ואיך להשיג את זה. וזה מה שנאמר לנו במשפט הזה, שהיה כל כך חד וזכור לי עד הרגע הזה. פשוט הצורת ישיבה שלו מולנו והטון שהדברים נאמרו. אני זוכר שבאחד הרעיונות קאצ'ה אמר משפט מאוד מעניין, נכון לתקופה. אנחנו הרגשנו שביטחון המדינה על הכתפיים שלנו. ודיברתי עם הבן שלי, הוא אומר לי, אבא, מה אתה רוצה? הדור שלכם הקים ועשה בכל השאר. אנחנו כבר, הדברים הוקמו, אז מה אתה בא בתביעות? טוב, לא, אני לא נכנס כאן למה עוד יש לעשות. צה"ל של 53, הכוח המבצעי של צה"ל ב-53 מונה 35 לוחמים. יש חטיבת גולני, יש חטיבת נחל, יותר מחטיבה. יש גבעתי, גולני, נחל, 9 אנשים בשייטת. שייטת 13 מונה 9 אנשים. 35 איש של 101, זה הכוח הלוחם של צה"ל. מדהים אתכם? בבקשה. אנחנו אלה שחוצים את הגבול. ואני רוצה עכשיו לגעת עוד משהו, כן, לגבי פעולות הגמול. פעולות הגמול היו חייבות להצליח גם כי זאת פעולת פשיטה לילית וגם כי המורל של מדינת ישראל, של אזרחי מדינה, אי אפשר פה לפספס. פשוט אי אפשר. במלחמה, פה יש הצלחה, פה יש כישלון מסוים, אבל פה זו פעולה אחת לילית, חצית את הגבול, חזרת, וההנחיה של אריק, ההוראה של אריק, מינימום נפגעים. כשאתה נלחם שבוע ויש לך כך וכך נפגעים, סביר. אתה לא יכול בפעולה לילית כזו, אחת, לבוא עם 18 הרוגים, כמו בקלקיליה. זה כבר לא פעולת גמול. זה מעבר למה שאפשר לקבל. באותו לילה של הפעולה הזאת של חברון, אנחנו יצאנו פה מנתיב למד ה'. כדי שתבינו את ה-1953, שום רכב לא נוסע על הכביש הזה משעה 5. ודאי שלא בן אדם, אף אחד לא הולך. זה כביש גבול. אין תנועה בכביש הזה. ואנחנו מגיעים מסטף למקום, לא נכנסים לקיבוץ כמובן, בצד השני של הכביש, אריק יושב עם הטבח, אין קשר. הוא מחכה שנחזור. עד שלא נחזור, אין לו מושג מי נפגע, אם נפגע, מה קרה, הפעולה בוצעה או הפעולה לא בוצעה. אתה יכול לשים את המפה של הבטחת את המפה של החוליה של מאיר והחוליה שלנו, תרקומיה. כן. הראית את זה מקודם. ואתם רוצים אולי לשאול את השאלה, אם הסתכלנו, ראינו תצה, ואם הכנו שולחן חול, אז לא. לא, עד היום הזה לא ראיתי לא תצה ולא שולחן חול. המשימה של החוליה שלנו, לתקוף את מחנה הליגיון בתרקומיה. ואין לי מושג עד הרגע הזה, זה קרה לפני 66 שנים, אין לי פשוט מושג איך המחנה הזה בנוי. האם זה מבנים, האם זה אוהלים? אם אנחנו זורקים רימוני יד ולא לבני חבלה שנהגנו להשתמש בהם, אולי נחטוף תרסיסים בעצמנו? אז עד הרגע הזה שאני עומד פה אין לי מושג. אבל מה שכן, מכיוון שאנחנו קבוצה קטנה, וכיוון שזו פעולה שהיא אולי לא חדירה עמוקה כמו לחברון, אבל היא, אתם רואים כאן את תרקומיה, אבל מה שהבעייתיות שלה, ואני חושב על זה עד היום, אריק ממנה את יוסל הרגב מנהלן,
יוסלה וזבלה, שנעמי שמר כתבה את השיר עליהם, אנחנו שנינו מאותו הכפר, זבלה נהרג ביום כיפור, יוסלה חי, יוסלה רגב היה סגן, ואני מדבר על עצמי, טומי גן, 9 מחסניות תאונות, 90 כדור רזרבה, 6 רימוני יד, סכין קומנדו, ממייה, תרבושת אישית. זה הציוד, בגדים אזרחיים, אנחנו הרי לא צהל, אין דיסקיות זיהוי, ואם נתפס, אמנת ג'נבה לא חל עלינו. ונפרדים, בלי חיבוקים ונשיקות, אנחנו הולכים דרומה, אתם מכירים את מושב אדרת, בית השקע הזה בתוך כל הרכס, ואנחנו הולכים לשם. כשאנחנו עוברים את הרכס, כלב יש נביחה של, על הירח, ויש נביחה כשהוא חש שיש אנשים. אנחנו מתיישבים, מוציאים את סכיני הקומנדו, אם הכלב יגיע אלינו, נחסל אותו בסכינים, אבל מה שכבר ברור לנו, יש כאן כנראה מערב. הכלב הזה לא, הוא יהיה צמוד לכפר, אני לא יודע לאן הוא יהיה צמוד, הוא לא סתם שוכב לו באמצע השטח. וכיוון שכך, נעשה איזשהו איגוף, כי החוליה ודאי נמצאת ממש במעבר של הוואדי. מה שלא הזכרתי, ליל ירח שכמותו לא רואים. עמדנו כאן מחוץ לצד השני של הכביש והסתכלנו, אתה יכול לראות 200 מטרים בלי משקפת. האוויר היה נקי מאוד, וזה היה באוחרים. גם כשקאצ'ה שסיפר לי, הוא אומר, כשעלינו על השלג, השלג הלבן גילה אותנו, אבל הירח הוסיף לזה. ואנחנו נכנסים לתוך דרך סולינג, מצד שמאל שלה יש מבנים, 15 מטרים מהדרך. וכבר נכנסנו 4 קילומטרים פנימה, ופתאום מסתכלים לצד מערב, כי אנחנו הולכים דרומה, שבט, יש שם מערות, שבט של בדואים ירדנים עם כל האבאיות השחורות, החום שחור הזה, נעמדים על הטרסה ואנחנו פה. מחזה כזה לא ראיתם. פשוט הם עומדים מעלינו ואנחנו פה. והטרסה לא כזאת גבוהה שמסתירה אותנו. עכשיו, המשימה היא לפגוע במחנה הליגיון, המשימה היא לא להרוג אזרחים. כאן נדרש כאן, איך אני אומר, נדרשה פה שליטה עצמית באמת לא פשוטה. אנחנו בני 18 בשעתיים, ושבט שלם עומד ומסתכל עליך. אם הם היו בפחות בהלה אולי, היו כל אחד מרים אבן פשוט זורק. מעלינו, בטווח כלום. ויוסלה אומר לי, תסתכל לכיוון הבתים ממול. אלי יושבים לי פה ואני צריך להסתכל שם. לחצנו כבר חצי לחיצה על ההדק. כי זה לא אנושי. ויוסלה הבין מה קורה, ובקול רם בעברית, לא לראות. מזל שהוא עשה את זה. כי לא יעזור בית דין. אתה מבין שאתה במצב שאתה צריך איכשהו לכסח שם. ולא ירינו. ומה כל השטח התחיל לרעוש, כלומר הירדנים, הכינו את כל כפרי הגבול עם רקטות. ברגע שהיה דבר כזה, מה זה שמחת בית השואבה? רקטות באוויר ויריות וסיפורים, מה שאתם רוצים, ההפתעה, אין הפתעה. אין מה להמשיך לכיוון מחנה הליגיון, אנחנו ניתקל בכל הכפריים, זה לא ייגמר. ואז יוסלה מחליט, אנחנו חוזרים. החלטה נכונה מאוד, וכשאנחנו מסתובבים לחזור, רץ ירדני, אזרח עם רובה, 15 מטר מאיתנו, אני הייתי אחרון בחוליה. והוא יורה, הוא רץ ויורה, והכלים נכנסים אחריי בתוך הבוץ,
יותר מאוחר הייתי קצת יותר החלטי. רצתי לי יוסל, נתתי לו תפיחה על הכתף, כלומר, אתה מאשר לי להרוג אותו? ויוסל בכלל לא הגיע. רצנו לתוך הוואדי, אוקיי, טיפסנו על גבעה, הם ראו אותנו, הם ירו כמו שצריך. וישי צימרמן, חברינו, הולך זקוף, אומר לו, ישי, הם יורים, אומר שירו, והכלים פוגעים ככה די, עד שהוא נאלץ לשבת. חזרנו חזרה, לאריק, וסיפרנו לו מה קורה, זאת אומרת, יוסל סיפר לו, לא נשלחנו בלילה הבא לבצע שוב, זה הרי ברור מאליו. זה הסיפור של של המבצע הזה. אני קצה. כן. כן, תראו, אני רק, אני מחפש כמה, לגבי פעולת קיביה. תרשו לי, יש כמה דברים שנאמרים ואני אעשה כאן כמה הבהרות קצרות מאוד. פלוגת צנחנים וחוליית החבלה של 101 נכנסים לקיביה. חוליות אחרות של 101 בחסימה למנוע תגבורות של הליגיון מלהגיע לאזור הפעולה. הייתי גם כן בחסימה. אחרי הפעולה, חזרה בסטף, בחדר איתי היה בן דגניה, שהוא היה בקיביה, יאיר רוזנפלד, כבר איננו. אפור כמו מוסק, שאלתי אותו, יאיר, מה קרה? אז הוא אומר, תשמע, נכנסנו לכפר, והיה שם ילד בן 10, ושאלנו אותו, אין נפש חיה, איפה האנשים? והוא אמר, הם הלכו לבודרוס. מה הבינו היהודים? שכל הכפר התפנה והלכו כולם לבודרוס, אבל הם שכחו דבר אחד בסיסי. הגברים ברחו והאנשים נשארו עם הילדים בבתים. ואומר, נכנסנו לבית, אישה עם שני ילדים, והצנחן, דובר ערבית, ניסה לשכנע אותה לקום ולצאת. היא צודקת שהיא לא לצאת. למה לצאת? מה יש פה? מי האנשים האלה? ברגע שאנחנו בפנים, הוא אומר לי, אנחנו שומעים את הצעקה פוצץ. מה שעשינו אז, היינו לוקחים צלב, עץ, על כל פינה שמים קילו או שניים. אתה מצמיד את הצלב הזה לקיר, אין קיר. הוא אומר, כשאנחנו שם מנסים לשכנע אותה לצאת, אנחנו שומעים את המילה פוצץ, ברחנו החוצה, כמובן שהם נרגו. בבית אחר, הפתיל כבר הופעל. שומעים ילד בוכה, קצין המודיעין של 101, שלמה גובר, רץ פנימה, הפתיל כבר הופעל. רץ פנימה, הוציא את הילד החוצה. נכון שמה שבציבור היה, זה 69 אנשים וילדים, זה איך נגיד, מי עושה דבר כזה? אבל כן, נכון, שרק כך באמת ההחלטות היו שלא נכנסים יותר לשום יישובים אזרחיים, והיה, בנחלין הייתה פעולה, כל הצנחנים צוידו בפנסים, וזה נקרא פנסי מין. ואז נאמר לאנשים, אתם מזהים עם הפנס, אם זה גבר, יורים, אישה, בטח שלא. אז זה פנסי מין. מה עוד? טוב, אני חושב שאמרתי את מה שאמרתי. תזכרו את המשפט שלדעתי הוא המשפט. אתה יודע לגשת לחיילים, אתה יודע איך לתת את ההשראה הנכונה, בשני משפטים אחרונים. אני ב-1969 נשלחתי לידי המוסד להקים את צבא המורדים בדרום סודן. זה לא שיגעון, זה תפיסת הפריפריה. אני בא לא לישראלים, שקצין חינוך ראשי דיבר, אני בא לאפריקאים. ואני צריך להפוך אותם ללוחמים, לוחמי גרילה. והשיטה שנעשתה, אני בגובה העיניים עוד פחות.
לא לא שום דמות קולוניאלית ולא שום לבן מתנשא. אנחנו חלק מהם. והבאתי, הם טוענים שאני הבאתי אותם לעצמאות. 3 שנים לחמתי איתם. והם אמרו משפט מפתח. הוא עשה, ההתנהגות שלו גרמה לנו לרצות לעשות כל מה שצריך, מה שהוא יאמר. אומרת, בניתי מורל. ולכן הם נלחמו כמו שהם נלחמו. וקיבלו את העצמאות. ב-2005 יצאתי לסין לעשות את המסע בעקבות הצבא האדום של מאו צ'טונג. 5 חודשים, הלכתי 1,200 קילומטרים ברגל, ורציתי להבין את המנהיגות. כל מה שאנחנו מדברים פה כל הזמן זה מנהיגות. רציתי להבין את המנהיגות של הצבא האדום, של מאו צ'טונג, של הקצינים האחרים. איך מובילים 10,000 אנשים בתנאים שהם נלחמו, כשהם מותקפים שנה, זה ארך שנה, כל יום מכל כיוון. בתנאי שטח שאלוהים יעזור לכולם. הרי שלג, כל קרב 3,000 הרוגים. חוצים כמה רכסים, 10,000 מתים בקור. זה מימדים שאין לנו מושג בכלל. ואני רציתי להבין מה קורה שם. איך עשו את זה? כן. סיימתי. תודה רבה.